לגבי ארגנטינה. אני שם נכנסתי לנושא הזה, ברוך השם, היה לי סייעתא דשמיא ממש, והצלחתי לשנות. היה להם מנהג לא להגיד ברך עלינו כל השנה. למה? הם טוענים, אצלם העונות הפוכות. הקיץ שלנו זה חורף שלהם, והחורף שלנו זה קיץ שלהם. ואז, אבל מה יורד שם הגשם כל השנה? ובקיץ שלהם, שזה בחודשים הקרובים, יורד הרבה גשם. אבל יורד מאוד חזק. אז היה לפני 100 שנה, היו כאלה שטענו שזה מזיק. ולכן לא הפסיקו לשאול. ואין ספק, א', זה לא בטוח שזה נכון מה שהיה, שאמרו אז. היום רוב החקלאות שלהם, וזו מדינה מאוד חקלאית, ארגנטינה, זה בחודשים של הקיץ שלהם. הם זורעים פעמיים בשנה, קוצרים פעמיים בשנה. הרוב הם מייצאים, הפרנסה של המדינה זה הייצוא. עכשיו, הם מייצאים למשל בשר. היה, הם פעם כתבו לי את הדוח הממשלה שמה, שהם כתבו את זה לרב שמה והוא תרגם לי את זה. הם כתבו שהיה בשנת 87-88 לא ירד גשם בקיץ, וכל המדינות בעולם הפסיקו לקנות בשר מארגנטינה. הבשר לא היה טוב. הפרות לא היה להם לשתות, לא היה אוויר טוב, ואז הם פשטו את הרגל כמעט. היה מצב נורא. לא קנו, כל הייצוא הפסיק. הם מייצאים סויה בכמויות אדירות לכל העולם. והם צריכים את הגשם. אז אני שיניתי את זה. והנה, בדוח של הממשלה היה כתוב פרט אחד שלכאורה הוא לא טוב. היה כתוב ככה, שאדם שהוא חולה אסתמה, יש לו בעיות במחלת נשימה, אז כשהאוויר יורד גשם, זה עושה לחות. בקיץ, חם, ויורד גשם, אז כולם מזיעים. יש עדים באוויר. אז הלחות הזאת שיש באוויר, היא מזיקה לחולי אסתמה. אז כאן, היו כאלה שטענו כנגדי, הנה אתה רואה שזה מזיק. אז עניתי להם ככה, א', כמה חולי אסתמה יש בעולם? כמה אחוזים מהאנשים יש להם אסתמה? אחוזים בודדים, זה א', ב', אבל בואו נסתכל על הכיוון ההפוך. אם לא ירד גשם בקיץ, יהיה חם מאוד, ויש מכוניות היום, זה הדבר שהשתנה מלפני 100 שנה להיום, שיש מכוניות. אז האוויר מלא עשן, ואז ימותו פי 10 אנשים מהחולי האסתמה, שזה רק מזיק להם, שהם יכולים לחיות עם זה רובם. זה רק צער, בודדים יכולים למות מזה. אבל אם לא יהיה גשם זה הרי בדיוק הפוך, הנזק הוא פי כמה וכמה. ולכן, אדרבה, זה מועיל לגשם, אם מדברים עליו מבחינת בריאות האדם, זה מועיל לגשם. כך בזמנו, אני דיברתי בזה עם אבי מורי, באריכות שעות ישבתי איתו, והוא הצדיק אותי. והוא פסק שהם צריכים לשאול תעל ומטר. גם הגאון הרב שלום כהן, מרן הרב שלום כהן, בזמנו אז, לפני 15 שנה אולי יותר, הם ביקשו שם בארגנטינה, יש שם הרבה תלמידים שלו, הרבה שלמדו אצלו בישיבה, אז ביקשו ממני לשאול אותו מה דעתו. אז הלכתי אליו, הוא למד את הנושא ביסודיות, קיבל את הפסק שלי, אבל הוא אמר לי, אני צריך ללמוד את זה בעיון, ביסודיות את הנושא, לשנות דבר שהיה קודם, ישב ולמד, אחר כך דיברנו בלימוד, בסופו של דבר הוא כתב, והצדיק את כל מה שאני אומר. היו רבנים שלא הצדיקו אותי, אבל ברוך השם, הם שמה בארגנטינה, שמעו בקולנו. אבא שלי וחכם שלום ביחד, בשבילם זה היה מספיק. היה, יש כאלו שהלכו, הביאו פסק הפוך מהרב אלישיב. המרן הרב אלישיב, הוא אמר לו לשנות. ואז, אחרי שנה, חיתנתי את הבן שלי, הרב עובדיה, אז הלכתי לרב אלישיב לקבל ברכה, והבאתי לו את הספר שלי, חלק ו' הלכה ברורה, אמרתי לו, יש פה פסק נגד הרב. אז הוא אומר לי, נגדי, באיזה עניין? אמרתי לו, בעניין טל ומטר בארגנטינה. הוא זכר את זה מיד, הוא אמר לי, תשב, אני רוצה לדעת למה פסקת נגדי. אז ישבתי, התחלתי לספר לו את העובדות. לא לקח יותר מחמש דקות, הוא הפסיק אותי, ואמר לי, אם העובדות הן כמו שאתה אומר, בטח שאתה צודק. בוודאי שאתה צודק. אלא מה?
הוא אומר, כמה פרטים שאמרת לי עכשיו לא סיפרו לי. אז אני אמרתי לו, אז הרב חוזר בו? אז הוא אמר, אני לא חוזר בי. זה תלוי איך שואלים אותי. מה השאלה ששאלו אותי. החסירו לו פרט מאוד חשוב שהיה, שהמנהג הראשון בכל ארגנטינה היה לשאול תעלומתה, ככה נהגו האשכנזים. מאז ועד היום הזה, אצל האשכנזים לא היה אף פעם שינוי. הספרדים באו ונהגו כמו האשכנזים, ואחר כך הספרדים שינו, ואני רוצה להחזיר אותם למנהג הראשון, שיש עד היום כאלו שנהגו כל הזמן, האשכנזים. אז הוא אמר, אם זה כך, אז ודאי שצריך להחזיר אותם למנהג הראשון. ככה הוא אמר, הגאון הרב אלישיב.